אנשים בפנגו, אנחנו כאן ב-12 בלילה. ממש 12, סתם. 12 בלילה. בואו, יאללה. אוקיי, אנחנו כאן לחשוף את מה שנודע. יאללה, בואו. בסדר, נמצאים את הרצפה כי אני לא רואה כלום. לך לישון. תוציא את הכנס, אני אשתמש בו. אני גויים את חנס. תוציא את הכנס. אנחנו ב-12 בלילה ואנחנו רואים פה אנשים מוזרים, איזה פחד. אנחנו רואים צל, אנחנו שמים בפנגר. יאללה, בואו. נו, בואו. יאללה, מי ייכנס יותר עמוק? מי רוצה לפתוח? מי רוצה לפתוח את החוץ? ליוטיוב. לא! היי, רוצים הפרדה? טוב. בוא נלך לחושך שם להפחיד אחד את השני. יאללה, בואו. נו, בואו. אל תהיו פחדנים. נו. יש את זה ליוטיוב. אני מיקה תראה את זה. המשתה יכולה לראות את זה. איזה פדיחה. נו. הנה, נו די, בואו, מה אתם פחדנים? מה אתם פחדנים? שיעשה לה מצלמה. נו, מה אתם פחדנים? אמא שלך מחפשת אותך. איפה היא? בוא. אמא שלך מחפשת אותך. עידו הולך. טוב, לא יודע מה איתך. בואו. כן, טוב, כאן הסיום. ביי. אנחנו רוצים אנחנו לא מסיימים. אנחנו ממשיכים את הפרק הזה. וואי, לא רואים כלום. יואו, לא ראיתי זה. בחיים לא הייתי בחוץ כזה ב-12 בלילה. וואו. יש פה מישהו! זה כאב. אללה. אתה בסדר? כן, קצת. יאללה, בואו נמשיך. אני צונח. קפה? מה קפה? תראה, אני מסי. זה ללכת למיקה. טוב, לא מסי, ברצלונה. טוב, ביי, צריך ללכת. ביי. ביי. יאללה, בואו נמשיך. אף פעם אנחנו לא אמיצים ולא מפחדים משום דבר, אנחנו בכיתה ה'. בכיתה אדוני. הבנת? שמתם שבאנו שאנחנו בדיוק לפי תשע"ד. תשע"ד זה ד'. נכון, כאילו כן. איזה פוקסים. לא פוקים, פוקסים, לא פוקים. מהר, ואן גוך! בואו נמשיך לבית ספר בחושך. ביי.